אם אני באה למשל באוטובוס מירושלים, אני יורדת תחנה לפני רק כדי לא לעבור פה. זה פשוט זוועה. צודקת, למה היא צודקת? אני נולדתי פה, גדלתי פה, כל החיים שלי אני כאן. ומה? אני נולדתי לתוך החרא הזה, לתוך הזוועה, הגועל נפש הזאת. כן, למה? משתנה אחת גדולה, מלא נרקומנים, מלא הומלסים, מלא הזויים. אי אפשר ללכת פה ברחוב, לא בשום שעה. ומה את חושבת שצריך לעשות? א', להוריד אותה. זה, בוא נתחיל שיקום דרום תל אביב, קודם כל להוריד את החרא הזה. אנחנו באנו לכאן היום כדי לדרוש להוציא את התחנה המרכזית מכאן מיד! תחבורה ציבורית מודרנית היא רשת, היא לא צריכה להביא את כל האוטובוסים למקום אחד כדי שהם יצאו ממקום אחד. המבנה העצום והמוזנח הזה, שבית משפט כבר קבע שנצבה בהנהלת קובי מימון, מזניחים אותו בכוונה. אז עכשיו משרד התחבורה רוצה להאריך את החוזה שלהם בעוד 24 שנה של הזנחה קיצונית, ואנחנו פשוט לא מסכימים לזה שיתנו לבן אדם, לחברה הזאת, להמשיך את המצב המופקר פה. תראה, אנשים רוקים ממש על הדלת של התחנה, וזה קצת מזעזע. הם רוצים לצאת מזה, אבל אין את המאמץ שמישהו עוזר להם, אתה מבין? יש לי מסר לממשלה ולכל הקקות האלה שיושבים שם בירושלים וטוב להם, עם מזכורת יפה שלהם, שיתחילו להשקיע במי שבאמת צריך את זה, למה יש פה סקנות מצלות שואה שלא יכולות לצאת לרדת לקנות במקולת. להרוס את המקום הזה ולבנות בו משהו שלא יזהם את המקום וגם שזה יהיה מקום טוב.